רב יובל שרלו, ארגון רבני צוהר, מצטרף אלינו. שלום רב. שלום, בוקר טוב. השבוע מציינים את יום האלצהיימר הבינלאומי, ואתם מקימים מיזם מיוחד בשם צוהר עד 120. מה לארגון הרבנים וליום האלצהיימר? תסביר לנו. שלושה דברים חוברים ביחד. א', הרפואה מאוד מוצלחת, ובגלל זה היא מעריכה את החיים שלנו, אבל זה גורם גם לתארי גוף ונפש. כלומר, יש יותר ויותר אנשים בתוכנו שהגוף בסדר בתודעה שוחת, והאלצהיימר מטריה של כל התופעות, כמובן גם לכיוון ההפוך. שתיים, השתנה משהו דרמטי בתחום האתיקה הרפואית, שכן האוטונומיה של המטופל הפכה להיות הדבר הראשון. כלומר, אנחנו כמטופלים, או עוד יותר כמשפחות בדמנציה, נשאלים הרבה מאוד שאלות, ושלוש, אין לנו את הכלים לרוב האנשים שלא עוסקים בתחום, הרפואיים, האתיים, החוקיים וכדומה, להתכונן ולקבל אחרות לאנשים את אבא, לא לאנשים את אבא וכדומה, ויותר ויותר אנשים במדינת ישראל רוצים לדעת את עמדת היהדות. הפרויקט שלנו בעצם נע בין שלושת התחומים האלה, ומציע למשפחות ייעוץ, המון מידע באתר שלנו, צוהר עד 120, צוותים שאנחנו הרשרנו של רב ועובדת סוציאלית ביחד, שעובדת עם המשפחה והרב בא עם עולמו הרוחני, האתי והמקצועי, ומציעים למשפחות תיווך למצב הקשה הזה. כמובן שבסופו של דבר ההחלטות הן של המשפחות ושל הצוות הרפואי, אנחנו רק מסייעים גם למשפחות ויותר ויותר גם לצוותים הרפואיים שפונים אלינו בשאלות מאוד מסובכות. וואו, זה חיבור יוצא דופן שבין הלכה לרווחה לעולם הסוציאלי. איך אתה רואה את העולמות האלה מתחברים? אני מאוד מאמין היום בריבוי פרופסיות. אני יושב בוועדות אתיות לא מעטות במדינת ישראל, והעובדה שיושבים שם נניח גנטיקאים וגניקולוגים ועובדת, כמובן גברים ונשים, אני לא חלק כרגע, עובדים סוציאליים ופסיכולוגים ומשפטנים ורבנים וכדומה, וביחד כל אחד מביא את עולמו, ולמדתי מניסיוני שזו הדרך הנכונה ביותר בריבוי פרופסיות להגיע גם להחלטה שהיא כנראה יותר נכונה וטובה, אבל גם לכך שהיא יותר מתקבלת. ואנחנו בצוהר עד 120 עובדים על שני הצירים האלה. א', לחתור להחלטה יותר נכונה, אבל ב', שההחלטה הזאת תתקבל על ידי כל המשפחה, שכן אם זה לא יקרה, אז הרבה פעמים אחרי שהאדם נפטר, יש ריב ענק במשפחה. אלה טוענים ויתרנו עליו מוקדם מדי, אלה טוענים סתם עינינו אותו, ואנחנו מצליחים למנוע את זה בכך שאנחנו, כפי שאמרתי, הסטארט-אפ שלנו הוא שהרב העובדת הסוציאלית ביחד עובדים עם המשפחה כולה, והחיבורים האלה הם חיבורים מבורכים. בכלל, חיבורים הם מבורכים. כל מי שחושב שכל האמת נמצאת אצלו ושרק הוא המושל ורק הפרופסיה שהוא בא ממנה, רבנית או רפואית או משפטית, הוא טועה. החיבורים האלה הם תמיד חיבורים מבורכים. אז תן לנו דוגמה כאילו למקרה כזה של דילמה של משפחה, שהיא פונה אליך עם בעיה שיש בה מורכבות, גם אתית, גם הלכתית, גם סוציאלית. הדילמה הקלאסית בדמנציה היא שהרופאים פונים למשפחה ואומרים, אחרי שהאבא או אמא שקועים כבר שנה, שנתיים בדמנציה עמוקה, אומרים, אנחנו מעריכים שבקרוב נצטרך להנשים אותם. האם לחבר אותם למכונת הנשמה או לא? זה המקרה הקלאסי, כמעט הייתי אומר, יותר קל, תכף אני אגיע לקשה מאוד. ובמקרים האלה, משפחה נורא, קודם כל לא מבינה, איך אפשר לא לחבר למכונת מצד שני, היא לא מבינה שזה בעצם התעללות. כן, מבינים את הסבל. בדיוק, והאם מותר על פי ההלכה, ולא עצור, כן, והאם החוק זהו, אני מניח שחלק בשאלות זה, האם אי חיבור אדם שסובל למכונת הנשמה, האם המשמעות שלה זה שאנחנו אחראים על המתתו? בדיוק. או ברמה המשפטית, ברמה התחושתית והלכתית, כן. כן, ואני חושב שהצלחנו לשנות במעט את התודעה, שגם ההלכה היהודית אומרת שבנקודות מסוימות, נף זה נף. מה שלה הכי קשה, התחום הכי קשה, ושבו אני מתמחה גם מדעית, זה התחום של הזנה. להגיד, להפסיק להזין, זה
קשה מאוד, זה קשה גם רפואית, גם משפטית, גם חוקית, וכמובן גם הלכתית ואנושית, ושם זה תהליך ארוך, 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 של הכרעות שבחלקם רפואיות, חלקם אתיות, חלקם הלכתיות, וחלקם רגשיות, האם יש שלב מסוים שבו כבר מפסיקים את ההזנה, כי לא רק שהיא לא מועילה, אלא היא אפילו מזיקה. הרב יובל שרלו, מיזם צוהר עד 120, שמחברת לרגל ליום האלצהיימר הבינלאומי, שמחברת שאלות הלכתיות, סוציאליות, רגשיות, בריאותיות ביחד. כל הכבוד על המהלך הזה, ותודה רבה ששיתפת אותנו. רק להזכיר שכמובן השירות שלנו הוא ללא תשלום ובכל מקום בארץ. כל הכבוד. כל הכבוד. כל טוב.